לא יכול להיות שאם אתם מדברים על אין מצב של שחיתות, ופה יש שחיתות במחנה הזה של אין מצב, לא יכול להיות שאני אהיה שותף לזה. לא מסוגל להסתכל ביום יום את השחיתות הזאת שעוברים פה כספים, מתחת לרדאר, מתחת לעיניים, מתחת לאף, לטובתם שלהם בעצמם, כשההוצאות הולכות לטובתם בלבד, על הוצאות של החזקת מלון, על השכרות דירות לפעילים המקורבים כמובן, החזקת רכבים וציוד אישי. אבל לנו, הפשוטים, לא יהיה אסור להשתמש בגנרטור, למשל, להטעין בו טלפון. זה קומם אותי. מי הבטיח לך? מי הבטיח לך כסף? גם אמיר השכל, ואני זוכר גם את הסכום שהוא נקב בו, 10,000 שקל. לפי דברם הם חייבים לי לפחות 35,000 שקל שלא קיבלתי אגורה. לא הבנתי, רגע. אמיר השכל אמר לך, אם תעבוד... אם תעבוד ותהיה מועיל למחאה שלנו פה, כן. אתה תקבל כמו כולם. זו ציטטה מדויקת של אמיר השכל. וואו. לא וואו, זו אמת. לתמוך את זה בעובדות, אני כל כך הייתי תמים. שהבנתי שאם אני מקליט או מחתים, זה רגע נבוך, המרסקל, איש צבא, איש מקובל. לא חשדתי, בעיניי הוא עדיין מכובד, אני לא אזלזל באיש הזה. אבל מעצם העובדה שהאיש הזה חזר בו כעבור כחודש וחצי, לאחר שהבנתי עוד ועוד ועוד דברים, והתחלתי לפתוח מה שנקרא ב-120. סליחה, אבל שאני כותב אותך, תאר לי מה קורה, אתה בא אליו, אתה אומר לו איפה הכסף שהבטחת לי? כן, כעבור חודש ומשהו, הזדקקתי לכסף, ובאתי ופניתי ואמרתי לו, אמיר, אני זקוק לכסף שהבטחת לי. הוא אמר לי, אף אחד עדיין לא קיבל, תמתין עם זה בסבלנות. אז עבר לו עוד שבוע, הרגשתי בעצם, בואי נעה, לא, אני ממלא פה איזה תפקיד של מלצה, של שרת. אז בכל זאת, אין לי בעיה, אני גאה על זה, אבל אני דורש את מה שכן מגיע לי, מה שהובטח לי. זה כדי לפוצץ את ההבטחות, הם התחילו להתנכל לי שאתה לא מתאים לאווירה, והכל כדי למסמס בעצם את ההבטחה שלהם כלפיי. עכשיו, אני לא חתום איתם על שום הסכם. באתי בתום לב, נשארתי בתום לב לאורך כל התקופה הזאת. הם חשבו אותי באמת לאיזה טיפשון או איזה נאיבי. אתה ראית כסף שאחרים קיבלו? אז זה בדיוק אני בא להגיד. אז כשבדיוק שכבר ראיתי ממש כספים בחבילות של כחול, חבילות באובי שלא מבייש שום מפעל, מועברים מיד ליד, הרגשתי נבוך, הרגשתי מנוצל, הרגשתי שיש כסף ולא נותנים לי את מה שמגיע לי. טלי בן שטרית אמר לי, תשמע, אתה בוא תפעל למעננו בסגנון, אני לא ממש מצטט אותו במדויק, תיתן מעצמך, ויראו שאתה עובד, ויראו שאתה זה, אז הם באמת ייקחו את זה לתשומת ליבם, יטפלו בך, ייתנו לך מה שמגיע לך, אין דבר כזה, אף אחד לא יגזול אותך.